עירובין דף חובו. נתחיל ארבע שורות בסוף העמוד הקודם. ההיא הבוורנקה דהבלי לרייש גלותה בבוסטני. כאן בסוגיה רש"י מביא שתי פירושים. בהתחלה הוא מפרש פירוש אחד, אחר כך בסוף הסוגיה הוא מביא פירוש מתשובת הגאונים, והוא אומר ישר בעיניי מאוד וכן עיקר. אז אנחנו נפרש את הגמרא לפי הפירוש השני ברש"י של הגאונים. ככה, לרייש גלותה היה בוסטן. הבוסטן היה מוקף שלא לדירה, יותר מבית צעתיים, והיה אסור לטלטל בו. אבל באמצע הבוסטן, אחר כך, אחרי שבנו את הבוסטן, היה הבוורנקה. מה זה הבוורנקה? אז אומר רש"י, כמין אכסדרה או קובה, שבונים המלכים בתוך פרדס, ועומד באמצע פרדס. היה באמצע הפרדס, איזה כמין בניין כזה, כמו אכסדרה של מלכים. מה עושים שם? לכאורה, הבוורנקי עצמה מותר לטלטל בה. ככה ההבנה הראשונה. עכשיו, הריש גלותא ידע שמחר בשבת ישבו שם הוא והרבנים, והוא רצה להגיש להם כיבוד. מאיפה הוא מביא כיבוד? מהבית אל הבוורנקה. אבל כיוון שהבוסטן זה מקום שלא הוקף לדירה, אסור לטלטל בו. הוא רצה לתקן תיקון שהוא יוכל להביא דברים מהבית אל הבוורנקה. ההוא הבוורנקה דהבלי לריש גלותא בבוסטני. אמר לו לרב הונא בר חיננה, לעביד מרתא קנתא, דלמחר נאכול נהמה הטה. כבודו יתקן את המקום כדי שנוכל מחר לאכול שם לחם. אזל עבד קנה קנה פחות משלושה. הוא יצר שתי מחיצות מהבית אל הבוורנקה בצורה כזאת של שביל, אבל לא מחיצות גמורות, אלא קנה קנה, שיהיה לבוד פחות משלושה טפחים שאפשר יהיה לטלטל. ראה את זה רובה. רובה סבר שמותר לטלטל שם גם בלי הקנים האלה. אזל רובה שלפילו, שלף את הקנים, פרק אותה. אזל רב פופה ורב הונא ברייד רב יהושע, הם ראו שרובה מוציא את הקנים, אז הם לא רצו שרב הונא בר חיננה יתקין אותם עוד פעם. נקטינו מבשרי, לקחו את הקנים, שמו אותם באיזה, החביאו אותם, כדי שרב הונא בר חיננה לא יעמיד אותם בחזרה. טוב, למחר התיישבו שם בוורנקה הזה והתחילו לדבר. באו והגשו לרובה קושיות. קושיה ראשונה, איתווי רבינה לרובה, אפילו אם נגיד שהבוורנקה זה מקום שנחשב מגורים, סוף כל סוף הרי הבוסטן היה מוקף גדר לפני שבנו אותה בוורנקה, ואפילו שעכשיו יש הבוורנקה, סוף כל סוף זה דין של מקום שהוקף ולבסוף ישב. וגם מקום שהוקף ולבסוף ישב, זה לא מתיר אותו, זה עדיין נקרא היקף שלו במגורים. מה הראיה? עיר חדשה. כאן בברייתא אנחנו מדברים על מדידה של 2,000 אמה מסוף לעיר. מסוף העיר מודדים 2,000 אמה. איפה נחשב סוף העיר? סוף העיר. האם הבית האחרון של העיר הוא סוף העיר? או החומה היא סוף העיר? אז תלוי. אם זה חומה שהוקפה לדיורים, זאת אומרת, אחרי שכבר היו בתים, אז לחומה עצמה יש דין של יישוב, של העיר. אז מודדים ממנה, וחוצה 2,000 אמה. אבל אם את החומה בנו לפני שלא היה כלום, עוד לא היה שום בית באמצע, ורק אחרי החומה בנו את הבתים בפנים, אז החומה אין לה דין של חומה למגורים. אז ימדדו את 2,000 אמה מהבית האחרון שבתוך העיר. עיר חדשה מודדים לה מישיבתה, כוונה מהבית האחרון, אבל ישנה מחומתה.
איזו היא חדשה ואיזו היא ישנה. חדשה שהוקפה או לא בסוף ישבה. ישנה? מה זאת? שישבה ולבסוף הוקפה? אם כן, והיינה מהבברניקי הזאת כהוקפה ולבסוף ישבה דמי. ואם כן, בברייתא קל מוכח שהוקף ולבסוף ישב, זה לא פותר את זה, וזה נקרא היקף לא למגורים, אסור לטלטל בו. כמובן, רוב ידע את הדין של הוקף ולבסוף פתח, אבל רוב סבר שישב זה יותר חשוב מסתם פתח פתח. אז זה כן יתיר, מקשה עליו רבינה מהברייתא הזאת. זה קושייה מכיוון אחד. עכשיו, באים רב פופה ורבונה ברי לרב ישוע ומקשים עליו בכלל. הבברניקי הזאת זה לא נקרא ישיבה. זה לא נקרא מקום שמותר לטלטל בו. אמר עלי רב פופה לרובה. ורב אסי מחיצות, ואומר רב אסי מחיצות אדריכלין לא שמע מחיצה. אלמה כיוון דלצניות האבידה לה, לא הווי המחיצה. אוכנה מכיוון דלצניות האבידה, לא הווי המחיצה. מה הפירוש? רב אסי אומר ככה, אדריכלים זה אלה שבנאים שבונים בניין. אבל מה, הם לא יכולים לבנות את, את הקיר בשדה הפתוח. יש עליהם שמש. אז מה הם עושים? הם מעמידים איזושהי מחיצה, כדי שיהיה להם צל, ואז הם יכולים לבנות את הבניין שהם רוצים לבנות. אז אומר רב אסי, המחיצה הזאת שהאדריכלים מקימים כדי לעשות להם צל, זה לא מחיצה. כיוון שזה רק בשביל צל, זה לא בשביל מגורים. שמשהו זמני. אז אומרים לו, אומר לו רב פופה, גם הבברנקה הזאת, זה רק ככה שיהיה נוח לשבת בצל, אבל זה לא נחשב מגורים. טוב. עוד קושיה. מקשה אותו רב הונה ברי לרב ישוע. או מעלה רב הונה ברי לרב ישוע לרוב. ואמר רב הונה, מחיצה העשויה לנחת, לא שמה מחיצה. מחיצה שבונים אותה כדי לשמור את מה שהניחו שם. זה מה שנקרא לנחת, לצורך מה שהניחו. אבל לא למגורי, לא שמה מחיצה להלכות שבת. מה המקור לזה? דהורבה ברבועו, מערב לה לכולה מחוי זה ארסייתה ארסייתה. משום פירה לביתורה. מה הפירוש? בכל העיר מחוי זה, הייתה בנויה שכונות, שכונות, שכונות. כל שכונה הייתה מוקפת במחיצות. אז היה מותר לטלטל בכל שכונה בפני עצמה. אבל מה? בין שכונה לשכונה היה אסור לטלטל. רבי ברבוע לא התיר. למה? כיוון שבין השכונות היה חפור פיר. בגלל שלבפיר הזה, אל הפיר הזה היו זורקים את הגרעינים של כל התמרים, כדי שיהיה מאכל לשברים. ומחוי זה היו מצויים הרבה בקר. בגלל הפירים האלה הם כביכול הפרידו בין שכונה לשכונה, ולכן לא התירו לטלטל משכונה לשכונה. למה לא? הרי בקצה של כל פיר היו בונים מחיצות כדי שהגרעינים לא ייפלו החוצה. והפירה דביתורה כמחיצה עשויה לנחת דמיה. אתה רואה שכיוון שהמחיצות האלה עשויים רק להחזיק את הגרעינים שלא ייפלו החוצה, הם לא מחיצות שנחשבות מחיצות לשבת, אלא מחיצות העשויות לנחת. אז מוכח מפה שגם הבברנקה הזאת היא לא נחשבת מחיצות שאפשר לטלטל בה. נמצא שהקשנו על רוב משני צדדים. א', אפילו אם בברנקה זה מחיצות וזה מקום של ישיבה, זה סוף כל סוף זה פרדס שהוקף ולבסוף ישב, הישיבה לא מתירה את הפרדס. ואפילו הבברנקה עצמו, גם שאלנו, זה מחיצות תעשיות לנחת, לצניות הבעלמה. אז אמת רוב חזר בו, והיה אסור לטלטל. קרא עליו ריש גלותה, חכמים המה להרע ולהיטיב לא ידעו. מה הפירוש? אתמול הם עזרו לרוב ולהחביטה, הלכו והחביאו את הקנים, כדי שלא יהיה פה תקנה. והיום הם התחכמו,
הם הביאו ראיות מכל מיני מקומות, כדי שמה? לאסור עלינו את המקום. להביא לחם לפה. למה הם לא התחכמו אתמול, והיו מעמידים את הקנים כמו אבוני בר חיננה? אומר רבי לא שמעתי מרבי לזר, חוזרים למשנה, שאפילו בית קור, שלא הוקף לדירה, מותר לטלטל בו. אבל עד בית קור, כמה זה בית קור? 30 סיעה. מתניתין דלא כחנניה. דתניה. חנניה אומר, ואפילו יהיה 40 סיעה, כאיסטרטיה של מלך. ולכאורה, חנניה הוא בשיטת רב לזר, כי לא מצינו מישהו שמתיר, רק רבי לא יהיה בשם רב לזר. אמר רבי יוחנן, ושניהם מיקרו אחד דושו. שכתוב במלאכים, אצל ישעיהו, כשהוא בא לתת נבואה לחזקיהו, שהוא עומד למות, חזקיהו חלב, אמר לו, צב לביתך, כי מת אתה. אז כתוב, והיא ישעיהו, לא יצא החצר התיכונה. עוד לא הספיק לצאת אל החצר התיכונה. חצר התיכונה, זה לא המקום שנקרא חצר, שהוא לפני הבית, אלא זה חצר אחורית, שזה נקרא רחבה שאחורי הבתים. שאסור לטלטל בו, כיוון שזה לא מוקף לדירה. עכשיו, כשאתה בפסוק, כשאתה פותח, אתה תראה שיש קריא ויש כתיב. כתיב, העיר, והיא ישעיהו לא יצא העיר התיכונה. וקרינה, נקריא, זה חצר. מה זה בא לרמז? שזה היה חצר גדולה כמו עיר. מכאן, לאיסטרטיה של מלך, שהיו כעיירות בעילוניות. זה היה חצר ענקית. אז במייקו מפלגה, מר סבר עיירות בינוניות הוויין רק בית קו, 30 סעה. ומר סבר, 40 סעה הוויין. טוב, שואלת אמרה ישעיהו, מה היא בעייתם? למה הוא רצה לצאת לחצר הזאת? אמר רבי בבר חונו, אמר רבי יוחנן, מלמד שחלך חזקיהו, והלך ישעיהו והושיב ישיבה על פתחו. למה? מכאן לתלמיד חכם שחלה, שמושיבין ישיבה על פתחו. המלאך המוות לא יכול לעבור במקום שיש ישיבה שיושבים ולומדים תורה. לכן הוא הושיב שם ישיבה. הוא אומר המרשו, הוא ידע בנבואה שמלאך המוות עומד לבוא משם ולא מהחצר הקדמית. מסכם את האמרה ולאו מילתאי. לא עושים את זה. דיל מהאתי להיגירוי הבי שטן. כאילו הוא מתגרה בשטן. ואז להפך. הוא יכול לגרום שהשטן בדווקא ירצה לבוא להמית את החולה. עוד דבר הוסיף רבי אלוהי, וכן שמעתי הימנו בשם מרב לזר, אנשי חצר ששכח אחד ולא ערב, לא השתתף איתם בעירוב חצרות, ביתו עשו. הוא אישית, הבית שלו אסור לטלטל מהבית שלו לחצר. אבל אנשי החצר יכולים לטלטל גם מביתו אל החצר ומהחצר לביתו. שואלת הגמרא, ואתנן, אנחנו למדנו במשנה לכמון, ביתו אסור להוציא ולהכניס גם לו וגם להם, לו ולהן. אמר רב הונא ברי רב ישוע, אמר רב שישת לא קשיא, הו רב לזר, הו רבונו. זה המחלוקת בין רב לזר לרבונו. מה ההסבר? מסביר רב שיש, כשתרצה לומר, כשתמצא לומר לדברי רב אלעזר, המבטל רשות חצרו, רשות ביתו ביטל. זה שביטל את הרשות שלו, הוא לא ביטל רק את החלק שלו בחצר, אלא הוא ביטל את כל החלק שלו, גם את הבית. לכן להם מותר לטלטל גם מהבית לחצר, מהבית שלו גם כן, הוא ביטל את זה להם, אבל הוא אסור לו. אז לרבונון, המבטל רשות חצרו, רשות ביתו לא ביטל. לכן לאף אחד אסור לטלטל מהבית אל החצר. רק את החלק שלו בחצר הוא ביטל בשבילהם. שאתה אמרה פשיטה שזה הסברה שלהם. מה חידש רב שישס? אומרת הגמרא, רב שישס רצה להדגיש לך ולחדש לך, שהם חולקים בסברה. רב לזר אומר, מי שמבטל רשות, מבטל בעין יפה. כמה שצריך. ורבנו אומרים לא, בעין רעה הוא מבטל. מה הנפקי מינה? מה החידוש? אומר רחבה, או אומר רובה, אנו ורב הונה ברחינן את תרגימנו. לא נצריכה אלא לחמישה ששרויים בחצר.
חמישה ששרויים בחצר אחד, ושכח אחד מהם ולא ערב. לדברי רב אלעזר, כשהוא מבטל רשותו, אין צריך לבטל כל אחד ואחד. אם אחד בא לדבר איתו, אומר לו, שכחת לי, ערב איתנו. אומר, בסדר, אני מבטל לך את רשותי. מבטל את רשותי. הוא לא צריך לבטל גם לך, לכל ארבעת השכנים הנותרים. כיוון שכשהוא מבטל, הוא מבטל בעין יפה, הוא ביטל בשביל כולם. אבל לרבנן, כשהוא מבטל רשותו, צריך לבטל לכל אחד ואחד. כי כשהוא מבטל, הוא מבטל בעין רעה. לפי זה הגמרא אומרת, כמן אז להוד את תניא, חמישה ששרויים בחצר אחד ושכח אחד מהם ולא ערב, כשהוא מבטל רשותו, אין צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד, כמן? כרבי אליעזר. רב כהנא מתנה הכי, שרב ששת אמר את היסוד, ואנחנו לבד חשבנו שהברייתא היא כרבי אליעזר. אבל רב תמיו ממתני, שמפורש רב ששת דיבר על הברייתא. רב תמיו ממתני הכי. כמן עוז לו הדתניה, חמישה ששרויים בחצר אחד, שכח אחד מהם ולא ערב, כשהוא מבטל רשותו, אינו צריך לבטל רשות לכל אחד ואחד. כמן? אמר רב הונא בר יהודה, אמר רב ששת, כמן כרבי אליעזר, שרב ששת מפורש דיבר על הברייתא. אומר לי רב פופה לאביי, שואל אותו שאלה, לרבי אליעזר, שבדרך כלל הוא מבטל בעין יפה, אם הוא אמר מפורש, לא מבטל לה, מבטל רק את החצר, לא את הבית. ואותו ספק הוא מסתפק לרבנה, שהם אמרו שבדרך כלל הוא לא מבטל. אם הוא אמר מפורש, מבטל לה, מה יהיה הדין? ועכשיו הוא מפרש את שתי הספקות. הספק הראשון. תימא דרב אלעזר, משום דכסבר, המבטל רשות חצרו, רשות ביתו ביטל. ואם כן, היי, אמר מפורש, ענה לא מבטיל לה, אז יהיה אסור להם לטלטל מהבית לחצר. עוד דילמה, תעמד רב לזר, שום דבית בלא חצר לא אבידה, אין שדדיירה, לדיירה, אנשים לא רגילים לגור בבית בלי חצר. אז לכן כשהוא מבטל את החצר, בדעתו לבטל גם את הבית. וכי כאמר לא היא מבטיל לה, לאו כל מיני. אף אגב דאמר דיירן עליו כלום, כאמר, אי אפשר לגור בבית בלי חצר. אז לא נתפס הדיבור שלו. ומותר יהיה להם לטלטל מהבית לחצר שלו גם כן, גם הבית שלו מבוטל. זה ספק אחד. ולפי רבו אונון את אותו ספק. היא אמר מבטין לה, מה היא הדין? מה הייתה עם אלה רבו אונון? תאמי. תעמד דרבון או משום דקוסברי, המבטל רשות חצרו, רשות ביתו לא ביטל. והי, אמר מפורש, מבטיל לה. אז יהיה מותר לטלטל מהבית שלו לחצר. אוי, דילמה. תעמד דרבון או משום דלא עביד, איניש דלא מסלק נפשי לגמרי מבית וחצר. בן אדם לא גומר בדעתו, אין דבר כזה. הוא לא מסלק את עצמו לגמרי. הוא מוכן מקסימום לזלק את עצמו מהחצר, אבל לא מהבית. ולכן, הוא לא מסכים להיות כאורח לגביהם. ולכן, והי כי אמר מבטיל לה, לא כל מיני, זאת אומרת, נגיד שבטלה דעתו, אין דבר כזה, באמת אנשים לא מבטלים. אז ענה לו אביי, בן לרבונון, בן לרב לזר, כמן דגלי דעתי גלי. הדין השלישי, שמע רבי לוי בשם רב לזר, וכן שמעתי ממנו שיוצאים בהר קבלין בפסח. מהי הר קבלין? אמר איש לוקיש, עצבתה חרוזייתה. אז מה זה? אומר רשי, זה סיב של הדקל שגדל סביבו, ועצבתה זה לשון צוותה, שהוא נקרח ונצמד סביב הדקל, וחרוזייתה שהוא גודל בצורה של מחרוזת, והוא מר, יש לו טעם של מרור. אז רב לזר סבר שיוצאים בו בטעם, יוצאים בו בפסח, ידי חובת מרור, ורבן אנחנו חולקים. עד כאן דף חובוב, האדון הלוך בלי נדר, פרק עושין, פסין.